מייקאפים. מייקאפים זו תורה. מייקאפים, יש לנו מייקאפ נוזלי. מייקאפ שהוא נוזלי, אבל הוא יותר סמיך. זו תורה בפני עצמה. היום דיברה איתי לקוחה ואמרה לי, אני מחפשת מייקאפ קליל. מה זה קליל? קליל בעיניה זה נוזלי, אבל יש לנו גם נוזלי שהוא פחות קליל. השאלה, מה רמת הכיסוי ולכמה שעות זה מתאים. המייקאפים שלנו בעיקרון בין 8 ל-12 שעות עמידים. קחו את זה בחשבון. שוב, אני מאוד אוהבת לעבוד עם מייקאפ נוזלי, פחות מוצק. מוצק זה ממש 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 כשאני רואה מזהה בעיות קשות באור, אז אני משלבת, אני פחות פחות עם המוצק. אוהבת מייקאפ נוזלי, מטמיעה אותו טוב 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 לאור, מביאה אותו לפנים חלקות, ללא שום פגם במבנה הפנים. נורא חשוב להבין איך אנחנו בוחרים מייקאפ. אנחנו מגיעות לפארמים ואנחנו לא יודעות מה מתאים לנו. היועצת שואלת, אנחנו מדברים, אנחנו מנסים להסביר. לא תמיד אנחנו קולעים בול. אז בואו נדבר על זה קצת. אנחנו בודקים את המייקאפ רק באזור שחשוף. מה זאת אומרת? אם עכשיו היא ככה, אני בודקת את המייקאפ פה. אם עכשיו היא ככה, אני אבדוק את המייקאפ פה. באזור החשוף. לא נכון לבדוק פה. נכון לבדוק פה. לא נכון לבדוק פה. המון פעמים יש כתמים, כתמי גיל, או פיגמנטציה, או לא משנה מה, זה לא נכון. אז בואו נדבר, בואו נתייחס, אנחנו בוחנים באזור איפה שחשוף לנו. שמה אנחנו רוצים. מה זאת אומרת ואני אסביר. אם עכשיו אני לובשת איזושהי סמלת ערב מהממת, ואני מתאימה את המקאפ היפה שלי לפנים, אבל פה בעצם זה לא אותו צבע שיש לי פה מכל מיני סיבות. מכתמי גיל, אדמומיות, לא משנה מה. שימו לב חבר'ה לנושא הזה. נושא של ביסום זה נושא שהוא בפני עצמו צריך לדבר על המקאפ, אחרי המקאפ, איך עושים, מה עושים, אנחנו נדבר על זה פעם אחרת, כי יש גם התפתחויות בנושא של ביסום. ככה קיבלתם עוד איזשהו... את כבר מחייכת, נכון? כי יודעת למה. אז אנחנו נדבר על זה בהמשך. אז מייקאפים. אני אוהבת את המייקאפים של עדה לזורגן, פיוז'ן 4K. למה 4K? כי הוא יודע להצטלם ולעבור מסך. הוא ממש עובר מסך. במייקאפים אחרים וטובים שאנחנו מכירים מחברות אחרות, אנחנו מזהים שהוא לא, אנחנו זיהינו שהוא לא עבר מסך. ראינו שלמשל מבנה הפנים, או שראינו צל יותר באזור מסוים, או שזה יחזיר אור וזה נהיה לבן, או שהתחלנו למצוא את עצמנו מערבבים, אנחנו המאפרים מערבבים כמה מייקאפים כדי לעבור את המסך הזה. זה לא קורה במייקאפ המשוכלל הזה. המייקאפ ה-4K הזה פשוט עובר מסך. הוא מתאים את עצמו לכולם, יש לנו מספר רב של גוונים, מהבהיר, בהיר, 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 עד לכה, שזה האתיופים, והיותר קיים. אז בואו נהנה מזה, כי עם הכה, שאני אומרת, אפשר גם ליצור הצללות, זה לא אומר שאנחנו לא קונים אותו כי הוא כהה. הרמות כהה זה משהו שמתאים לנו לקונטור, ואנחנו נדבר על זה, אנחנו נדבר גם על זה. אני מניחה את מספר 3, לא צריך הרבה, אני כן שמה הרבה, כי אחר כך אני אוהבת לטשטש את זה עם ביוטי בלנדר. מברשת מספר 30, יש לנו גם מברשת מספר 11, שהיא יותר עגולה, יותר ביצתית, וזו מברשת שהיא קצת יותר זוויתית. אוקיי? נושא של ניקיון, מברשות וזה, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אם תהיה לזה דרישה, אבל בעיקרון, ככה זה נראה. למה הזוויתית הזו? למה אני אוהבת אותה כל כך? כי היא נכנסת לכל פינה. אוקיי? אני רק בתפיחות עובדת. אני לא מורחת. אני רק בתפיחות. עובדת בתפיחות. בתפיחות אני מצליחה להשיג את מה שבעצם אני רוצה, את הכיסוי המלא. אל תפחדו למרוח, להניח בתפיחות. אל תפחדו לראות שעריות, זה בסדר, כי עם הביוטי בלנדר אנחנו בעצם מוציאים את כל מה שמיותר. למעלה. הגמוש כבר מיומנת, היא יודעת מתי לפתוח, לסגור, שימו לב מה קורה פה. לוקחת עוד קצת צד השני, ממש עוד טיפה. ואנחנו פה. רק בתפיחות. המייקאפ הזה מבין בתפיחות. הוא פחות מתקבל במריחה חלקה. מי שאוהב את מראה עדין, וזה חשוב להדגיש, מראה קליל מאוד, עדין, יכולה להתעסק איתו בצורה הזאת. הנכון במריחת המייקאפ, אוקיי, הנכון הוא, להתחיל ממרכז הפנים,
למעלה ולמטה. אף פעם לא להתחיל מהמצח, כי כשיש ריכוז של חומר במצח, הוא יכול לפגוש אותנו בקו השיער. היה ולכלכנו, ואנחנו ממהרות לאירוע. אנחנו אף פעם לא ניקח מגבונים, ולא נתעסק עם משהו שהוא רטוב או לח. אנחנו יכולים לקחת מסקרה חומה, שחורה, בהתאם לצבע השיער, ופשוט לעבור על המייקאפ שלכלכנו, על השיער המלוכלך. עולה קצת עם מה שיש על הגבה, כמובן. שפתיים, והכי חשוב, שימו לב לנקודות האלה שיש של השקע. כאן, כאן, אוקיי? וכאן. כל הזמן אני מורידה את החומר כלפי מטה, כדי שלא, שלא יהיה הבדל, הבדלי צבע. אוקיי. תמיד, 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 אחרי, אני משתמשת בביוטי בלנדר. תסגרי. נוצר לנו כאן פסים. זה נושא שחשוב לדבר עליו. הפסים האלה זה כי האור מפריש שומן. כי שמנו פה גם פריימרים, זה קרם לחוט. ואז אם אנחנו לא נסיר את הפסים האלה ועל זה נעלה עם איפור, אנחנו כשנסתכל למטה, אנחנו תמיד נראה מלוכלכים. תמיד זה לא ייראה אסתטי מספיק. ככה, בצורה הזו, אני יכולה להרים. ופשוט בחלק השמן יותר. שימו לב לטיפה, לדמעה. בדמעה אני נכנסת. אני אעשה את זה מהצד השני שתוכלו לראות. פה. בחלק הרחב, אני פה. מורידה שאריות. פשוט משאירה רק מה שצריך. אז אנחנו בשיעור הראשון, באיפור בסיסי. מקווה שהסברתי את עצמי נכון, מקווה שראיתם את הגמו שלנו, אתם תראו עוד ועוד ועוד סרטונים. אנחנו נעשה כל פעם נושא אחר, נתמקד כל פעם בנושא אחר, ותמשיכו לעקוב אחרינו. ביי ביי.